בוקר טוב. בגלל שאני לבד ויש לי זמן ואני לא מעכב אף אחד, אז החלטתי לעשות לכם סרטון על הדרופ של הפינקי בהמשך לדיון שלנו אתמול, כדי שמי שלא עשה אותו ומכל הדיבורים חלילה לא יפתח אצלו סוג של תסמונת הדרופ הגדול או הדרופ שאני לא אעשה לעולם. אז הנה, בואו נעשה. טוב, תראו, הדרופ עצמו הוא לא גבוה. זאת אומרת, עכשיו שאני סוף סוף עוצב ומסתכל עליו, אין פה יותר מדי. כאילו, אם אני אנסה לעמוד לידו, מקווה שאף אחד לא יבוא, זה הגובה. לא יודע אם אתם צריכים לראות, אני רגע אעשה זום אאוט. הנה, עשיתי זום אאוט. הוא מגיע לי עד למותניים, פלוס מינוס. עכשיו, מה שכן, אם אני, ככל שאני מתרחק לכיוון הנחיתה, הוא כביכול מקבל קצת גובה. כי הנחיתה קצת יותר רחוקה, אבל הדרופ עצמו זה משהו שאנחנו עושים באופן קבוע. תראו, ממש ממש לא גדול. הדרופ עצמו בגובה המותניים. יש פה סלופ שהוא, סלופ סבבה. צריך לבוא, אם באים לא מהר ולא לאט, ונותנים משיכה קטנטונת, אז די נכנסים לסלופ. אם באים מהר מאוד, אז הסלופ הופך פה לפתאום לשיפוע קצת שלילי. יש פה סוג של אמבטיה כזאת. יש סלופ מקבל, ואז יש אמבטיה. אז אם מהפחד באים מהר מדי, נוחתים באמבטיה, ואז בעצם מקבלים את הנעילה ואת הבום הרציני. אז אם אני אתאפס רגע, ואני אעלה לדרופ למעלה, אז העניין הוא שפה יש שקיעה, ואז יש סוג של רמפה. הדרופ עצמו, בגלל זה הוא קצת מטעה, כי הוא בצורת רמפה. אז הוא כביכול שולח אותנו. אז זה העניין. אז הוא שולח אותנו, אז הוא מרגיש גבוה יותר. אנחנו מרגישים גאפ. אבל אם באים לא מהר ולא לאט, אלא באים במהירות נכונה, נותנים פה סוג של פימפום קל, יש פה כבר זווית יפה, ואז נוחתים פה לסלופ די קרוב, ואז הדרופ עצמו הוא לא גבוה. הוא ממש נוח. אם באים מהר, נוחתים במקרה הטוב בפלט, או כבר מתחילים לנחות באמבטיה, זאת אומרת בעלייה מהאמבטיה, ואז בעצם... מקבלים פיצוץ, אה? ופה הגישה היא נוחה, זאת אומרת, מהאלמנט האחרון, שזה פה בערך, יש פה איזשהו מקפצונת קטנטונת, יש גישה ישרה, נוחה, אפשר לפמפם, אפשר להתכונן, ואופ, לשחרר. עכשיו, מבחינות הדרופ עצמו, אם לוקחים את האמצע, את האזור הזה, או קצת שמאלה, אז יש פה אבן או שיפוע שנותן עוד יותר קיקר. אם נצמדים כמה שאפשר לימני, רק רואה שלא במישהו, לכאן, אז בעצם הדרופ הוא די רגוע. הנה בא מישהו, נראה אותו. ראיתם? שקט, רגוע. לא שומעים אפילו את הגלגלים. מי שבא נכון, נוחת שני גלגלים, זה נהדר.